ממשיכים להוסיף. ככה זה נראה. פה היה נייר קרפ, אם אתם זוכרים. באמצע היה נייר טישיו. פה היה רשת שהחתמנו. זרקנו חול, אז החול עושה את הטקסטורות האלה, את הנקודות הכהות האלה. פה הרשת, וזה מתחבר עם הרשת שפה, כי גם פה סידרנו את זה. וחול, נייר טישיו, כל האזור הזה. יצאו לנו כל מיני דברים מעניינים. עכשיו אפשר לשחק, להמשיך לשחק עם מה שבא. אני בטוחה שכל אחד ימצא משהו אחר. אני פשוט את אותה השיטה ממשיכה בלי לעשות שום ציורים עליהם. אני מבליטה את הצהוב הזה שנוצר פה. עם צבעים, עם צבע מסביב, קוראים לזה negative painting. זה שמציירים מבחוץ, מחוץ למשהו כדי להבליט אותו. ואני משתמשת בזה המון בציורים שלי ב-negative painting. אני עושה כל מיני דברים, ואחר כך אני מבליטה אותם, כמו שזה בולט עכשיו, ששמתי צבע אחר מסביב. ויש טקסטורות לבד, אז אני לא צריכה לעשות שום דבר. הכל קורה לבד פה. לא צריכה לעבוד קשה כל כך. אז עכשיו אני מגלה לכם את כל הסודות שלי. אני אשמח נורא לראות את העבודות שלכם. אשמח מאוד. לא נורא. אוקיי, so. יפה זה יוצא. וואו, אני אוהבת את הכהב, הבהיר, את כל הצבעים. טוב, אני מקווה שלמדתם היום משהו חדש. וקדימה לעבודה, זה הזדמנות עכשיו. הירוק עם האדום, זה נוצר כזה צבע כהה, זה לא שחור, אבל זה צבע כהה. אני אוהבת את הטיפות האלה שעשינו פה עם האלכוהול. יצא מאוד יפה. עכשיו נבליט אותם קצת. נעשה מסביב כהה. אם משהו לא מוצא חן בעיניכם, אתם יכולים עם האלכוהול והנייר מגבת למחוק כשזה עוד רטוב. עכשיו אני משכיבה את המגבת, וכל מה שבולט יקבל צבע כהה.
טוב, איפה שתחליטו, אם תרצו צבעים יותר בהירים, אתם יכולים להוסיף בעדינות, עם רגש. נראה מה אפשר לעשות פה עם העבודה הזאת. ואל תיבהלו אם זה לא הולך לכם פעם ראשונה, פעם שנייה, תמשיכו הלאה. מצאתי פה איזה נקודה שאני רוצה כאילו להבליט אותה יותר. שיהיה פה עניין, היא לא בדיוק בנקודת הפוקל פוינט, אבל בשביל התרגיל שלנו זה בסדר גמור. אני רוצה לשמוע תגובות. אני אשמח מאוד אם תגידו לי מה אתם חושבים. זה חלק מהעניין. ככה תדרבנו אותי לעשות עוד עבודות. יש המון חומר, המון דברים להראות לכם. ויש לי ממש הרבה אפשרויות להדגים לכם. אני אשמח מאוד. אני חושבת שפה נשים קצת צהוב. עם האצבע. בטח. לא הרבה, לא הרבה מדי. אני חושבת שזה מספיק להיום. תראו איזה יופי. מה אתם חושבים? אני אמרתי שזה יפה. אני יודעת. איך שתרגישו. בכיף. תראו. זה יכול להיות סט. סט של שתי עבודות ביחד שהן דומות. אפשר לעשות שלוש כאלה. ארבע. כשהן באותו גודל. אוקיי, תודה לכם.